שלום, אנחנו שוב כאן בשרשרת החרוזים המופלאה, ואני נרגשת, ממש נרגשת לארח את דוקטור שולמית רונן. אני אציג אותה, חברה מהכוכבים, מומחית בתרפיית אור, צליל וצבע, מלווה ומחברת אנשים לתשוקת הלב בשפת האור. את הדוקטורט שלה עשתה על פסיכולוגיה ופסיכיאטריה סינית, כאשר הנושא היה טראומה ומשבר. את נושא הצבעים למדה באקדמיה לתרפיה בצבע באנגליה. הצבעים בעצם מלווים את חייה מאז ומתמיד. אז שולמית, אני מעבירה לך את השרביט, וספרי לנו איך הצבעים מלווים את חייך. האמת היא שטראומה לא קטנה, נגיד את זה ככה. ואני מאמינה שמכל טראומה יש משהו מופלא שיוצא מזה. כשאימא שלי נפטרה בגיל 2, היא הייתה חולת לב מאוד קשה ואסור היה לה להביא ילדים לעולם. והמערכת יחסים בינינו, אתם יודעים, זה מצחיק להגיד, מה, בן אדם בן 2 רואה משהו, מבין משהו? כנראה שהרבה יותר ממה שאנחנו בכלל מסוגלים להבין. אחרי שהיא נפטרה, אבא חלה מאוד קשה, היה לי גם אח, זיכרונו לברכה, ואני נכנסתי לבית יתומים ל7 שנים. אני עוצרת אותך כאן בבית יתומים, תכף אנחנו נמשיך את הסיפור הזה. אני רוצה להביא אותך מהבית יתומים להיום, אוקיי? וואו! להיום. אז אני אני אומרת מאמינה, תודה, תודה, שולמית, תודה, תודה. באמת, אני מאמינה שכל מי שחי היום בתקופה שלנו היום, יש לו שליחות. מה השליחות שלך? כאן ועכשיו, כאן והיום. האמת היא, זה ייראה כאילו, מה אני מדברת? על מה אני... זה הקשבה לאדם ולתמוך בו באיכויות המופלאות שיש בו, שהוא לא רואה אותם. ואפשר לומר שהצבעים, זה משגע אותי, כי עם הצבעים הייתי מגיל 2. ברגע שנכנסתי לבית יתומים, ראיתי את הילדים כמו כדורים צבעוניים. ולהגיד לכם משהו, זה לא יפה מה שאני אגיד עכשיו. אני אגיד, איזה מזל שלא יכולתי לשתף את אף אחד בדבר הזה, כי אחרת היו מורידים אותי מהדבר הזה. אז אני אומרת תודה על המקום הזה. והאמת היא שבמשך השנים שהייתי שם, קשה לי אפילו להגיד את זה בקול רם, אבל אני חטפתי מכות רצח במשך כל הזמן, כל הזמן. ואמרתי, אני מתבוננת כאן, אני מתבוננת לראות מה קורה. והאמת היא שמהדבר הזה למדתי דרך חיים. עם כל הקושי שהיה שם, אני אומרת תודה, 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 כי זה לא משהו שאפשר ללמוד באוניברסיטה, ולא במשפחה, ולא בשום מקום. והדבר הכי חשוב באמת שלמדתי, זה להקשיב לכל האנשים מבוגרים, ולעשות את מה שאני רוצה. כן. שאף פעם לא אתן כוח לאדם אחר. אני רוצה להגיד לכם שאני מבחינתי, אני ניצחתי, כי אני ילדה לאורך כל חיי. עם כל הגיל המבוגר שלי, אני פשוט ילדה, ואני נהנית מהחיים, ואני שמה, אני אגיד את זה ככה, אני באתי לעולם ליהנות מהחיים, לראות מה שקורה, להתבונן, לסייע לאנשים לראות את הפוטנציאל שבהם, והתברכתי מכמה דברים, שזה לא רק הצבעים, זה גם לראות את השדה האלקטרומגנטי של הבן אדם, כך שאני יכולה לראות, כשאני משלבת את זה יחד עם הבקבוקים הצבעוניים, אז אולי תראי לנו רגע את אני הבקבוקים. אראה לכם, אני אראה לכם, אני אראה לכם, אני אראה לכם. כן, כן, אתם רואים את הטורקיז המופלא הזה? אני אראה לכם עוד כמה. כן. אתם רואים את זה? זה רסקיו ילדים, אוקיי? זה כחול ורוד. ואני אראה לכם עוד משהו מקסים שאני אוהבת אותו מאוד. זה ירוק אמרלד וירוק בהיר. אוקיי, אז מה זה עולם הבקבוקים הזה? מה זה העולם הזה שלך? אז אני אגיד לכם מה זה. בתוך הערכה הזאת יש 123 בקבוקים. והדבר המופלא הם כפולי צבע. יש בתוך זה ערכת רסקיואים וערכת מלאכים וערכת מאסטרים.
וערכת ילדים, ואני רוצה לומר לכם משהו, אם יש משהו שפשוט מקסים אותי, שכשבן אדם בא ובוחר לו את 4 הבקבוקים שהכי הכי הכי מושכים אותו, הוא בעצם משקף את עצמו מתוך עצמו לעצמו, ובוחר לו את מה שנכון לו. והאמת היא שאפשר להגיד, מה שאתה בוחר זה מה שאתה הכי זקוק לו. ובן אדם משקף את עצמו על כל צדדיו. המקום שלי בתוך זה, זה לאפשר ולתמוך באדם, באיכויות שלו, בפוטנציאל שבו. מה אני אגיד לכם? זה עולם קסום. אני מאמינה שאור, צליל וצבע הם רפואת העתיד. ככה אני רואה את זה. תראו מה שעשו בקורונה. אתם זוכרים את הכדורים האלה עם כל מיני? להגיד תודה. מהמם, מהמם. אז אני עכשיו מחזירה אותך 1,000,000 שנה במרכאות אחורה. יש לך סיפור חיים שאי אפשר להתעלם ממנו, שולמית. ואני מחזירה אותך, הסיפור הזה מתחיל בגיל 2. אני רוצה רגע להחזיר אותך לסיפור הזה. נראה לי ששם פגשת את הטראומה בפעם הראשונה. בואי תספרי לנו על זה. את יודעת, זה מרגש אותי רק לחשוב על הדבר הזה, כי זה לא סתם טראומה. זה לאבד בן אדם מאוד יקר, שבעצם עד גיל 3, 3.5, לא ידעתי שאימא שלי נפטרה. זאת אומרת, כן, כי כשהיינו ביחד, יצאנו החוצה, סגרה את הדלת, ופתאום נשכבה בפרוזדור שם, וזהו, היא פשוט נפלה וזהו, לא ראיתי אותה יותר מאז. והתמונה הזאת היא כמו היום, אני יכולה לראות את זה. וכמו שאמרתי, עד גיל 3, 3.5, לא ידעתי שהיא נפטרה. ופתאום בא משהו שברגע שהבנתי שהיא איננה, פתאום היא התחילה להופיע בחיי. היא הייתה כמו אור, אי אפשר לתאר את זה. כשהייתי שואלת שאלה או משהו כזה ביני לביני, היא תמיד הייתה שם בשבילי. זאת אומרת, עד היום היא כמו קרן אור. נגיד, אני עושה סדנה, למה אני מזכירה את זה? כי היום אני עושה סדנה, ואני יודעת שהיא תהיה שמה. אני יודעת שלא רק היא, אבל אחד הדברים שאני אומרת תודה, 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 תודה על הטראומה הזאת, כמה שאפשר להגיד את זה ככה. זה היה מקום שברגע שבאו ובאמת הרביצו לי מכות רצח, אני לא צוחקת עכשיו. ילד בן 2, מה הוא מבין כשהוא עושה פיפי במיטה? הוא מבין מה קורה? זה חלק מהעניין, ואני סיימתי עם הדבר הזה. כשהגעתי לשם, והצעקות האלה והמכות האלה, הכל חזר. והאמת היא שפתאום הבנתי שאמא נמצאת איתי וזה לא משנה מה. וכל פעם שחטפתי מכות זה ייראה אולי מוזר למי שמקשיב לזה. אבל באו מלאכים ולקחו אותי למימד אחר, ושם למדתי את שפת הצבעים. ואני רוצה להגיד לכם, הראיתי לכם צבעים, אבל הצבעים האלה עשויים מפרחים, צמחים, שמנים אתרים, גבישים ומינרלים, ועוצמת האנרגיה של הטבע. וזה מצחיק, כי אני אומרת, הטבע הוא ההורים שלי. תמיד וואו. היה ככה. ולמה? כי כל יום ראשון אבא היה בא לבית יתומים עם אח שלי. תקשיבו, הייתה לנו מזוודה קטנה כזאת עם מרובעת, והוא היה מכניס שם את כל הדברים הטובים והטעימים שאפשר היה להכניס שם. הוא היה לוקח אותנו לטייל, ואחד הדברים שאני מעולם לא אשכח לו, זיכרונו לברכה, שהוא באמת לקח אותנו למקומות כל כך צבעוניים, כל כך צבעוניים, וזה בעצם סגר איזושהי מעטפת שהייתי בתוך זה. ואני זוכרת שפעם דיברנו, גם עם אח שלי וגם איתו, על כל הנושא של הצבעים, וזה היה כל כך מעניין איך שכל אחד מאיתנו רואה את זה שונה. ו... ואני רוצה להגיד לכם, באמת אחד הדברים שאני יכולה להגיד באמת הרבה תודה, על המכות האלה במרכאות, ואני רק יכולה להגיד, לי הייתה שואה משל עצמי, ואני תמיד אמרתי, השואה שהייתה באמת, היו אנשים ביחד, אני הייתי לבד שם. וכל ההתמודדות הזאת הייתי זקוקה להרבה כוחות נפש.
ובאמת אחרי שיצאתי משם, אני לא אשכח את זה, אני רוצה לספר לכם בשביל שתהיה איזושהי תובנה מסוג אחר. כן. אני זוכרת שאבא שלי בא באחד מימי ראשון, הוא אומר לי, תקשיבי, יש לנו עכשיו מפגש עם הצוות. הוא חיבק אותי ואמר לי, אם תרצי להגיד משהו, רק תסתכלי עליי ותגידי את מה שיש לך להגיד. וככה זה היה. אני לא אשכח את זה. היה שולחן ארוך, ארוך, ארוך. מצד אחד מולנו הייתה המנהלת, ומשני הצדדים היו העובדות. ואני לא אשכח את זה שהיא דיברה על דברים שהיא בעצם לא רצתה שאבא ייקח אותי. ואחד הדברים הסתכלתי עליו, עליתי על הכיסא ועליתי על השולחן, ואני אומרת לכם, אני חושבת שזה היה שבועיים לפני גיל 9. ואמרתי להם, בעיקר למנהלת, אמרתי לה, את מבינה שמה שאת אומרת כאן הוא רחוק מלהיות נכון, כי אני את המכות שלי חטפתי, ולא היה אף אחד שחשב עליי באותו הרגע. איזה מין עובדים יש איתך? בלי שום חמלה וחסד, מה את רוצה? את רוצה לשכנע את אבא שנשאר פה? אז אני אומרת לך עכשיו, אנחנו הולכים, ואני כולי תפילה שמעולם לא נראה אותך יותר. וואו. ואתם וואו. יודעים מה? אני זוכרת את המעמד הזה, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד חשוב. שנה לפני זה, בגיל 8, הגיעה לבית היתומים אשתו של נשיא המדינה, שזה היה פירון, אביטה פירון. היא באה ממקום שלא היה לה כלום, מבית עני ברמות על חלל. היא באה לשאול כל ילד, מה המתנה שהוא היה רוצה שהיא תביא לו? ואני אמרתי שאני רוצה אופניים. למחרת היא באה עם אופניים, ואני רוצה להגיד לכם, זה מרגש אותי גם עכשיו. פשוט התחלתי להאמין שיש אנשים טובים בעולם הזה, שלא רק מרביצים, אלא שגם נותנים משהו. וזה לקח אותי למימדים שחבל על הזמן. אני אז אספר לכם עוד משהו. אחרי שיצאתי מבית יתומים, זה היה בזמן המלחמה, אף אחד מאיתנו לא יכול היה לצאת לבד. זאת אומרת, תמיד באו לקחת אותנו והחזירו אותנו. ואני לא אשכח שפעם אחד הגיע ילד בגיל 16, 17, והמוני ילדים מסביבו, ילדים קטנים. והוא אומר לי, אני רוצה לדבר איתך. אז אני אומרת לו, אני הולכת לקרוא רגע לאבא, כי אחר כך אנחנו צריכים ללכת. זה היה סתם שטויות, כן? אבל פתאום, מה פתאום אתה רוצה לדבר איתי? מה פתאום יש כל כך הרבה ילדים? אני כבר נבהלתי שזה שוב פעם משהו, שמישהו מכין שם משהו. ואז הוא אומר, את רוצה להצטרף לקבוצה שלי? אז אמרתי לו, תראה, כפי שאני רואה אותך, אני מבקשת ממך, מסכנים אותם הילדים שאתה בעצם גורר איתך, אבל תסתובב ותלך, כי אני לא רוצה לראות אותך אף פעם יותר ברחוב שלי. אין לך מקום כאן. ואתם יודעים מה? זאת הפעם הראשונה, נדמה לי, שבחרתי בחיים, שאף אחד לא יגיד לי מה לעשות. להקשיב לכולם, תעשה מה שאתה רוצה. וזה היה שיעור חיים, זה היה שיעור חיים. כי מדהים. אחר כך, כשהייתי גדולה, נגיד בגיל 17, 18, כשגמרנו את הי"ב, חייתי בקיבוץ, ואתם יודעים, מה אני אגיד לכם? זה פתאום להחליט, אני נשארת בקיבוץ, או שאני עוברת לחברה שהיא דוברת ספרדית, וככה, תקשיבו, זה לבחור בחיים. זה להעז ולהגיד, לא משנה מה יקרה, אני עוברת למקום אחר. בעצם מגיל 2 את בחרת בחיים, שולמית. מגיל 2. כן, אבל את יודעת, ילד בגיל 2, מה הוא מבין מהחיים שלו? נכון, נכון. והיום, ממש היום, את עובדת גם עם ילדים, גם עם בני נוער, גם עם ילדים בני 16-17, בדיוק סיפרת על ילד בגיל 16-17, וסיפרת לי סיפור מופלא. איך את עובדת? את יכולה לתת לנו איזושהי דוגמה שלך, מהחיים המקצועיים שלך, לעבודה שלך מול טראומה היום? אני אשתף אתכם. כשבן אדם בוחר לו את הצבעים, אני יכולה לראות מה שיש שם, לזהות מה קורה שם.
ואני לא אומרת. אני נותנת לבן אדם בעצם לבטא את מה שהוא מרגיש. ואני שואלת שאלות. ואני לפעמים שואלת גם את הבן אדם, אם אתה היית אני, מה היית שואל אותי? מה הדרך שהיינו משוחחים אחד עם השני? היה באחד הפעמים שהגיע בחור בן 54, ואתם יודעים מה זה כשבן אדם עושה רוח וככה מרגישים שהכל בסדר ושום דבר? באיזשהו שלב לא התאפקתי ואמרתי לו, אתה יודע מה? אז אתה מסתיר ממני משהו ואתה מסתיר גם מעצמך. אז אתה מוכן להגיד לי מהי ההתמכרות שלך? כי יש כאן, ואני רואה את זה לפי הצבעים שבן אדם בוחר, מה קורה שם, אבל עד שאני פותחת את הפה ואני אומרת את זה, זה לוקח זמן, כי הבן אדם צריך להיות מוכן, צריך לא, רצוי שיהיה מוכן לשאלה שאני הולכת לשאול. והאמת היא, הוא היה בהלם, הוא לא ידע מאיפה זה בא לו. ואז הוא התחיל לפקוד, והוא התחיל לספר את הסיפור חיים. הוא אומר לי, מה שהכי עצוב לי, שאני עדיין מכור, מה שהכי עצוב לי זה הבן שלי, שאני לא רוצה שהוא יהיה במצב כזה, ואני רוצה להביא אותו לכאן. אמרתי לו, אם אני אדבר איתו, אתה לא נכנס לכאן. כי אני בטוחה שהילד הוא לא טיפש. הוא רואה בדיוק מה שקורה, רק הוא לא יודע מה לעשות. נפגשתי עם הבן, הוא היה בן 14, 16, אני לא זוכרת, זה היה לפני הרבה שנים. ואני רוצה להגיד לכם שזה כל כך ריגש אותי. כשהוא הוציא את הבקבוקים, הוא בעצם היה ילד אבוד, שהוא לא ידע מה קורה איתו. אתם יודעים, במקום הזה ישנה חשיבות להתייחס לכל אדם, אבל בעיקר לאדם שעובר טראומה בצורה מאוד רכה, מאוד מחבקת, מאוד, כל מילה שתמצאו שם, כי הוא לא בחר בדבר הזה, כפי שאני לא בחרתי שאמא שלי תמות, אוקיי? ומה שקרה שם, ששאלתי אותו, מהו הדבר שהכי קשה לך בבית? כי יש כאן קושי. ואז הוא אומר לי, אבא שלי מכור לסמים, והוא רוצה שאני אפסיק, שאני לא אהיה שם. אמרתי לו, תראה, אתה לא חייב לחוות את זה בבית, כי את האהבה שאתה רוצה, אתה לא מקבל אותה שם. כי הוא כל הזמן עסוק ללכת ולחפש סמים. והאימא באיזשהו שלב היא התגרשה ממנו. אז הוא חי עם אבא. ושאלתי אותו, אני אשאל אותך שאלה, ואתה יכול לשאול אותי את אותה השאלה. אם הייתי מציעה לך ללכת לבית ספר, או למקום, או לפנימיה. לפנימייה, שיהיה לך טוב שם, הוא פתאום התחיל לבכות, ואז הוא אומר לי, אף פעם אף אחד לא דיבר על זה ולא חשב עליי בכלל. ראו את המסכנות שלי, אבל לא ראו את הצרכים שלי. אמרתי לו, תשמע, מהרגע הזה אתה לא לבד, אני איתך. ובוא נעשה את זה שתיכנס ל... תראי איך שאני שוכחת את השם הזה. לפנימיה. בית יתומים, זה אותו דבר, כן? סליחה, אבל בגלל זה כל כך קשה לי לזכור את הדבר הזה. ואז הוא אומר לי, את יודעת, אני הולך איתך. אז אני אומרת לו, תשמע, תן לי לבדוק כמה אנשים, ואני נותנת לך את הטלפונים שלהם, אתה תבחר את מה שהכי נכון לך. והוא באמת היה בפנימייה 4 שנים, והבן אדם פשוט פרח, ובסופו של דבר, מהי טראומה? כולנו בטראומה כל הזמן, זה לא רק בגלל מה שקרה עכשיו, או מה שקרה לפני, בכל מלחמה שהייתה לנו פה. טראומה אנחנו נולדים איתה, מהרגע שאנחנו נפרדים מהרחם של האמא ויוצאים החוצה, זה טראומה כשלעצמה, ואנחנו לא רואים את זה, לא מרגישים את זה, לא חווים את זה. מה קורה כשאמא בהיריון בחודש שלישי והיא לא רוצה את הילד שלה? מה קורה כאשר בשלושת החודשים השניים, נגיד מ4 עד 7, מה קורה שם? ואתם יודעים מה? אני יצרתי גם דרך איך לעבוד עם בעיות אוזניים ומערכת השמע. זה גם כן סיפור בפני עצמו. ואני רוצה להגיד לכם שגם שם, ילד שהוא לא רצוי, הרבה פעמים
ונותנים אותו לאימוץ, הוא מפתח בעיות שמיעה. ותקשיבו, זה לא פשוט, זה לא פשוט. כל דבר יש לו כך שהיריון, עם כל הכבוד למה שקורה, תתארו לכם את אותם הילדים שנולדו בזמן המלחמה, הרי הם חוו את מה שהם חוותה, את כל הפחדים ועם כל מה שקשור בזה. כך שטראומה זה לא משהו שהמצאנו, שפתאום עכשיו יש טראומה. הטראומה קיימת מהרגע שאנחנו, איך אומרים, שהביצית פוגשת את הזרע, יותר נכון, שהזרע פוגש את הביצית, ממש, המון ממש. ביציות עפות לכל הרוחות, רק אחד, או שניים, או שלושה, יש להם את המזל להיכנס לרחם. כן. וכן. שולמיתה, יש לך בעצם את הבקבוקונים המופלאים, שלהיכנס לחדר שלך זה כמו להיכנס לאיזה מין עולם קסמים כזה, ויש לך היום גם עוד כלים שאת עובדת איתם, יש לך גם ספר שאת הוצאת לאור, ויש לך גם את הקלפים שאני שהוצאת רוצה לאור. לגלות לכם סוד. אני עם השטויות שלי בשלב מסוים, ואני רוצה לומר לכם משהו. אחד הדברים הקסומים, אתם יכולים לראות את הקסם הזה? תשימי את זה ממש באמצע, באמצע, כן, כן, יופי, כן. זה הספר. הספר בעצם הוא עין בית שמות השם ומלאכי האור בחסד האור הסונה. ויש כאן כל כך הרבה קבלה בתוך הדבר הזה. ואני רוצה לומר לכם שאני כל כך גאה בו. קודם כל חגית העירה אותו והיא ערכה אותו ועשתה שמות שם בספר הזה, פשוט מבריק. ואני רוצה לומר לכם משהו, ב-2012 למדתי את העין בית שמות באקדמיה. ואני הולכת למורה ואני שואלת לראש האקדמיה, ויש לנו יחסים מאוד טובים, ואני אומרת לו, תקשיב, אם ויקי הייתה שומעת אותך, היא הייתה מעיפה אותך מכל הסיפור הזה. כי מה פתאום לשיר את העין בית שמות? עם כל הכבוד, זה לא זה. הוא ככה מחבק אותי והוא אומר לי, יאללה, תכתבי על זה, כי אני לא מבין בזה כלום. חבר'ה, זה לקח לי 10 שנים. ממש בקורונה, קצת לפני, הספר הזה יצא לאור. ואני גאה בו ברמות על חלל, כי הוא מאפשר לאנשים שלא מבינים את כל הפילוסופיה היהודית, להבין אותו צד צד, צד צד בצורה הכי מופלאה שמתאפשרת. כך ש... ואני אגיד לכם עוד סוד, שהספר באנגלית יצא ביום, בנר הראשון של חנוכה, זה לקח 1.25 שנה לתרגם אותו בצורה הכי, ואני אומרת תודה. ואני אגיד לכם עוד משהו, יש כאן משהו קסום, ש3 חודשים אחרי שהספר יצא, יצאו הקלפים של מלאכי האור, שזה המסרים של העין בית שמות. כך שיש כאן 72 קלפים, ויש גם חוברת קסומה של הדבר הזה. בואו אני אגיד לכם משהו, אני אבחר משהו, ואני אקריא. זה הספרון, אוקיי, שהוא מסביר בצורה מופלאה את כל הדבר, אבל תחלפי לנו איזה קלף, כן. בחרתי את הקלף הזה, הרחל, והמסר שלו חיבור לאור הבריאה וקשר לאורות של מעלה. מחזק ותומך באדם, השופע אהבה, תומך באדם הפועל באמפתיה ואינטואיציה ויצירתיות, באכפתיות ובהכלה, מעודד את האדם להתבונן פנימה ולקבל באהבה ללא ביקורת את שעיניו רואות. למי את ממליצה את הקלפים האלה? את עובדת איתם גם בסדנאות שלך, נכון? יש לך סדנאות שאת מעבירה, שולמית? אני רוצה להגיד לכם שזה אושר כזה. תמיד בסוף כל סדנה, האמת היא שהרבה זמן, עכשיו לקראת פסח אני הולכת לעשות משהו קצת יותר גדול. אני רוצה להגיד לכם משהו, זה מתאים לכל אחד מאיתנו כי כולנו בני אדם. כשאנחנו לובשים צבע, אנחנו חושבים שאנחנו מלאכי העולם. חבר'ה,
היום אני לובשת את זה, אחרי הצהריים אני שמה את זה בכביסה, אוקיי? זה לא זה. גוף האדם הוא בנוי מצבעים, ואני לא מדברת על צ'קרות, אני מדברת על הבלוטות ההורמונליות שיש בגוף. וכאן מאוד חשוב לעשות את השילוב בין הצבעים למה שקורה. כך שאם אתם שואלים אותי מהו הצבע הכי נכון לעבוד איתו כאשר יש טראומה, זה הצבע הכתום כתום. ולמה? כי שם זה מרכז היצירה, שם בעצם ההולדה, העיבור, כך שאני מביאה את זה מלמעלה, עובר דרך כל התהליך, עד שהוא מגיע לרחם. וואו. Okay? ואז זה היצירה. כאשר אני יודעת ליצור את היצירה שלי, אני יוצרת מערכות יחסים שהיא חמה ואוהבת ונותנת. אני מאוד אוהבת את הצבע הכתום, כי הוא באמת מקסים. ותראו את השקיעות, את הזריחות, מה עוד אנחנו זקוקים? מהמם. שולמית, למי זה הזכרת, מתאים? לכל אדם שרוצה ללמוד על עצמו, לכל אדם שבבוקר קם עם מצב רוח רע, טוב, מעולה, חגיגי, תבחר לך את הקלף שהכי מושך אותך, עם הצבעים, עם הבקבוקים הכי מופלאים, תסובב את הקלף ותראה מה כתוב שם, מהו המסר שלך לאותו היום. מדהים. תגידי, שולמית, מה החזון שלך? וואו, לעתיד הקרוב, מה החזון שלך? ליהנות מהחיים, לראות את האנשים נהנים ממי שהם, וליצור אחדות של האחד. נדיבות לב, חמלה וחסד, ואהבת לרעך כמוך. מדהים, מדהים. אם יש מישהו אחד שעכשיו מסתכל, מתבונן בזה, ואת רוצה לשלוף לו שוב איזשהו מסר מהבקבוקים או מהקלפים, ככה במשפט אחד, מה הוא היה מקבל ממך עכשיו? אני לוקחת את הבקבוק הזה, זה שני מאסטרים גדולים, התחתון הוא שלי, אוקיי? אז אני המורה הגדול, ואני אקריא לכם משהו שכתבתי על הבוקר, כי ידעתי שאני הולכת לעשות משהו. זה הבקבוק. זה ירוק אמרלד, ירוק בהיר, שביחד זה ירוק. כן. אמת שמתגלה כאשר אדם נותן לעצמו את המרחב להיות מסוגל לראות את עצמו כמות שהוא. את החוכמה שמגיעה דרך החיפוש. היכולת לקבל את ההחלטות המתאימות ביחס למטרת חיינו. כדי להיות מסוגל למצוא את הכיוון המתאים, שיקח אותנו למקום בו אנו רוצים להיות בו. ההבנה של זרעים קרמטיים והדרך שעלינו לעשות מה שעלינו לעשות. ואם היית מסכמת את זה במשפט אחד, הנה הוא עכשיו מסתכל עלייך, או היא מסתכלת עלייך, מה היית אומרת? לה או לא? במשפט ברור. אהבת אדם. אהבה. אהבת אדם. ואהבה אהבה. בשבילי זה משהו מאוד מיוחד. זה לא מה שכולם חושבים. זה משהו מאוד שונה. אהבה אני יכולה לקרוא לזה אור. אבל האלף היא בכלל אור ענק. כי זה לא סתם שהתנ"ך לא התחיל בעוד ב', כי קשה מאוד להגיע לאלוהות הזאת, לאות א'. האות א' בשבילי זה אומץ. האות ה' זה התמדה. האות ב' זה בהירות. והאות ה' זה התעלות רוח. מדהים, מדהים. אז אני רגע עוצרת אותך, שולמית, ותודה על המסר המופלא הזה. ואני רוצה להגיד לך תודה, תודה, תודה שהגעת לכאן, והיית חלק בשרשרת החרוזים המופלאה הזאת, שנוצרה כאן, והבאת אור גדול, ועוד ידע שלך שהוא אינסופי. הידע של שולמית הוא באמת אינסופי, ולהיות איתה זה כמו להיכנס לאיזה מין עולם מופלא, של הוויה, של אהבה, של קבלה אינסופית. אז תודה, תודה רבה לך, שולמית רונן.
אני כבר מסמיקה עכשיו, מה יהיה? ואני רוצה להגיד לכם, יעל ורחל, נכון? רחל? אני מזמינה אתכם באהבה, אני מזמינה אתכם. תראו את היופי הזה, זה לא לדבר עליו, זה לחוות אותו.